בסדר. תודה רבה. אוקיי. אז הנה ה-K20 שלנו, שעליו אנחנו מדברים, מ-2012, כשאני, מתי שהתחלתי את הקורס, הוא היה ממש ממש חדש. זה הצ'יפ שלו, GK110. 3.5, עמוד אחת לפניים. כן, זה 3.5 פה. אתם רואים שזה 3.5? הוא כן אמור לתמוך. אבל הוא לא. לדעתי הוא לא תומך, אני לא הצלחתי להפעיל על הכרטיס הזה את הדיינמיק פרלליזם, לא משנה כמה ניסיתי. אז אני הגעתי למסקנה שהוא לא תומך בזה, למרות שכתוב שהוא כן, או שאני מפספס משהו. אבל כרטיסים יותר חדשים עושים את זה בלי בעיה. הגיע הזמן לשדרג. אם תשימו לב, כרטיסים יותר חדשים, טוב, זה תלוי איזה, יש את ה-K80 שאותו רציתי לקנות, הוא Compute Capability קצת יותר גבוה, יש לו 4,900 מיקרופרוססורס, קורס, והוא הכי הרבה, כלומר, אחר כך, כל הכרטיסים היותר חדשים, למרות שיש להם Compute Capability יותר גבוה, חוץ מהכרטיס הזה, יש להם פחות קורס. שזה אומר שהם קצת עזבו את הנקודה הזאת של להעלות את מספר הקור כמה שיותר, והם הלכו דווקא לכיוון, אוקיי, בואו נשאר באזור של כמה אלפי קורס, בין 2,000 ל-4,000 קורס, ומה שנעשה זה נשכלל את הדברים האחרים בכרטיס, כי באמת הגיעו למסקנה שהדבר שמפריע לך, כלומר, כשיש לך כמה אלפי קור זה כבר מספיק בדרך כלל, והדבר שמפריע לך, הדבר שמפריע לך בעצם ומעכב אותך, זה המהירות גישה שלך לזיכרון, והיכולות שמסביב לקורס, כלומר לא רק מספר הקורס. אז זה מה שיש פה, כאשר מי שרוצה יותר קור, פשוט, אם אתה רוצה 10,000, אתה פשוט קונה 2 כרטיסים, או 4 כרטיסים, ואתה יכול לגרום להם לעבוד באמת כמו כרטיס אחד, אם אתה עובד עם הקרוספייר של NVIDIA, או עם הדבר המקביל של החברה השנייה. טוב, בסדר. אז אני מצטער לגבי דיינמיק פרלליזם, אני לא באמת יודע למה זה לא עובד. אם מישהו יצליח אולי, זה יהיה נחמד, אבל אני לא מודע לזה. אוקיי. לא הצלחנו לפתור את זה עד היום. טוב, אז מי רוצה להראות את העבודה שלו? אבל עוד פעם, אם אתם עובדים עם כרטיס מסך שיש לכם במחשב שלכם, רוב הסיכויים שהוא Compute Capability יותר גבוה, גם אם יש לו פחות קורס, אז מעניין יהיה לבדוק את זה שם. אני עובד עם כרטיס על הלפטופ שלי, טוב, אני אעלה את זה תכף, אבל נראה לי שאני יכול להשתמש בדיינמיק פרלליזם. טיפה התחלתי, אני לא בטוח שאפשר. ומה ה-Compute Capability שלך? 7? 7.5 אמור להיות. אוקיי, אז זה לא אמורה להיות שם בעיה. אז תראה, אם אתה מקבל את אותן בעיות, אז אולי נצטרך לפתור את הבעיות, ואז אולי נבין גם למה בכרטיס שלנו זה לא עובד, אבל אם אצלך זה עובד בקלות, אז זה יעזור. אוקיי, אז מי רוצה להציג את העבודה שלו? איזה צמד נמצא פה? אני יכול להתחיל. אוקיי. מי השותף? אף אחד. אוקיי, אתה לבד. כן. בסדר. אוקיי. בוא, אתה שתף. אני לא יכול לשתף מסך. כן, עכשיו אתה יכול לשתף. כן.
אז בוא תספר לנו מה, מה אתה עושה. רואים את המסך? כן. אוקיי. טוב, אז הבעיה שאני מנסה לעשות, משהו שאני משתמש בו קצת במחקר שלי, זה מידול יחסית פשוט של התקדמות של, התקדמות של אור. המטרה הסופית זה פשוט לנתח איזושהי תמונה שאני מקבל מאור שחוזר מאיזשהו משטח. האינפוט שלי זה איזשהו התפלגות פאזה ועוצמה, אני התחלתי רק עם פאזה. האוטפוט זה תמונה שאני מקבל על, על המצלמה. כדי להגיע מהאינפוט הזה למצלמה, אז יש בעצם שני שלבים, אחד זה ההתפשטות של האור, ושתיים זה איזשהו אברג'ינג שהמצלמה עושה. אז אני התחלתי למדל את החלק הראשון, החלק השני זה איפה שיכנס, אמור להיכנס האודס, שהוא שלב שהוא קצת יותר מסובך, שעדיין לא הגעתי למימוש שלו, קצת הסתבכתי איתו. בגדול, המודל של ההתפשטות אור זה המודל הכי כללי ופשוט שאפשר, זה אינטגרל פרנל. זהו בעצם. עכשיו, מה שקורה זה שבעצם כל המקבול פה, זה שכל פיקסל, כל פיקסל באובזרוויישן פליין, הוא צריך להיות אינטגרל על הרבה מאוד פיקסלים בסורס פליין. לכן יש פה, נדרש פה מכל קרנל הוא לולאה די, בעצם לולאה כפולה די ארוכה. אז פה אני בטוח שיש פה עוד דרך לעשות את זה הרבה יותר מהיר ממה שאני עשיתי. למה לא פשוט... טוב, בוא תגמור ואז אני אשאל שאלות. מה? אני כאילו באתי כדי לשמוע את השאלות. לא, למה לא לעשות טרנספורם פוריה, להכפיל בפאזה ריבועית ולעשות אינברס טרנספורם פוריה, וככה לקדם את האור במרחב? אז אוקיי, אפשר לעשות את זה. אני רציתי להימנע מההנחות של פארפילד וכל מיני דברים כאלה, רציתי לעצור בכל מיני תחנות בדרך, להוסיף כל מיני דברים, איזה אובייקטים או זה בשלבים מאוחרים יותר. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז זה בעצם הקרנל, יש פה כבר התחלות של דברים שאני חיפשתי קצת והתחלתי לנסות, אבל כרגע הם בקומנט. בעצם זה הלב שלו, החישוב, החישוב של, ממש של האינטגרל הזה, שזה אני פשוט עושה את זה על שתי לולאות על כל הפיקסלים בסורס, שהתוצאה שלהם זה בעצם פיקסל אחד ב-observation plane. אני חילקתי את זה פה לסכימה, בגלל שבמקום להשתמש במשתנה אחד שהוא קומפלקסי, כדי לעשות את זה יותר readable מבחינתי, אז חילקתי את זה ל-imaginary ו-real, ואחר כך חישבתי את העוצמה שלהם כמו שהיא, כשזה מגיע למצלמה. זה בגדול הלב של הקרנל, לפני שאני מגיע לשלב של המצלמה, שאותו עוד לא הצלחתי לממש. הבעיה שהייתה לי עם המימוש של השלב של המצלמה זה שאחרי הנקודה הזאת, אני צריך איכשהו לסנכרן את כל הטרדים כדי לעשות את המיצוע הזה. עכשיו אם אני צריך לסנכרן גם בין בלוקים, אז פה נתקלתי באיזושהי בעיה, האפקט שראיתי זה שאני באמת ממש רואה את הגבולות של הבלוקים במיצוע הזה, אז פה אני צריך למצוא איזושהי דרך לסנכן את כולם בנקודה הזאת, או פשוט לקמפל עוד קרנל שיעשה את זה. זה בשבוע שעבר, כאילו נתקלתי בבעיה דומה ועשיתי זה דרך ההוסט. פשוט כאילו, לא להחזיר את פשוט לעשות עוד קרנל. יצאתי, עשיתי עוד כאילו פונקציה בתוך הקרנל, ויצאתי החוצה וחזרתי עוד פעם. אבל זה קצת עקום, אתם יכולים לעשות סינק. כן, אבל אפשר את הסינק אפשר לעשות רק ברזולוציה של בלוק. כן, אז אני... הוא מסנכרן את כל הטרדים בתוך הבלוק, אבל זה לא עובר בין בלוקים, וישר רואים את זה, שבתוך כל בלוק הכל נראה יפה, אבל רואים את הגבולות בין הבלוקים בצורה חדה. אז אני התחלתי באמת עם הסינק טרד, זה נמצא פה איפשהו, הבנתי שזה לא הולך לעבוד, אבל הבנתי ש...
קיים דבר כזה, קואופרטיב גרופס, שזה בעצם ליצור גרופ שהוא בין בלוקים גם, שממש של כל הגריד, שאותו אפשר לסנכרן. פה נתקלתי קצת בעיות. Line sync thread system לא עבד לך? האמת שלא ניסיתי, אני אבדוק. אבל מה הוא אמור להיות שונה? הוא אמור לסנכרן הכל. אפשר לקרוא לו מהדיווייס? כן, כן. כמו שהבנתי בגרסה, בכרטיס שלנו, כשחקרתי את זה, לפחות היה נדמה לי שבכרטיס שלנו אין אפשרות כזאת. אז בסדר, אני עובד עם כרטיס אחר, אז אולי... לא, יכול להיות שכן. אוקיי, אז אני אבדוק את העניין הזה. זה בגדול, הקרנל. מבחינתי, אני חושב שיש פה שני דברים, גם את העניין של המיצוע פה, שצריך לכתוב, וגם אני חושב שהדיינמיק פרלליזם יכול להיכנס איפשהו פה, כי הרי כל קרנל פה צריך לעשות בעצמו איזשהו משהו שהוא יכול להיות פרללי. אז פה אני מתכנן לנסות להכניס את הדיינמיק פרלליזם. הקריאה לזה, עוד לא עשיתי פה בדיוק אופטימיזציה של הגודל של הגריד, ואני לא בטוח שזה כמה, כאילו זה לא שיש פה איזה שהם פיקסלים שהם שונים בהתנהגות שלהם מאחרים, אז אני לא יודע אם יש לזה יותר מדי משמעות. זאת אומרת, חוץ מהעניין של המצלמה, ברגע שאני אכניס את הסיפור של המצלמה, אולי הגודל של הגריד והגודל של הבלוק יהיה יותר משמעותי. למה לקחת 16 על 16 בכלל? למה זה הגודל שבחרת? כרגע אני עבדתי מנוחות עם 256 ופשוט לקחתי שהכל יהיה ריבוי. הייתי יכול לקחת... לא עשיתי פה איזושהי אופטימיזציה. השאלה היא מה נכון לעשות. אז אני חושב שמה שמשמעותי פה זה העניין של המצלמה, שאז מתחילה להיות אינטראקציה בין הטרדים, ואז החלוקה הזאת תהיה הרבה יותר חשובה. זהו, נראה לי. כי למשל היית יכול לקחת שכל בלוק מטפל בשורה במקום בקוביה, במקום בריבוע. אוקיי, ומה זה בעצם? ואז מבחינת קריאה לזיכרון לפחות זה יותר סטריט פורוורד. כי כשאתה עושה 16 על 16, מה הבעיה ב-16 על 16, מישהו יכול להגיד? אם היית עושה 32-32 זה פחות היה קריטי, אבל ברגע שאתה עושה 16 על 16, מה הבעיה בזה? יש לך... אני חושב שזה בעניין הוורפים, כי יש לך 32 וורפים שרצים במקביל. נכון. כאילו, יש לך וורפ של 32 טרדים. נכון, ואז הוא רץ עם שתי שורות. אתה מבין? ואז בגלל שזה שתי שורות וזה נמצא איפשהו באמצע, אז הגישה לזיכרון היא אקראית. כן, כן. אוקיי. הבנתי, אז אני אבדוק את הנקודה. אז זה פחות מוצלח. אוקיי. אוקיי, מה עוד רצית להגיד לנו על על התוכנה? באמת שאין יותר מדי. יש לי עוד, נשאר לי פה, יהיה יותר מה להגיד אחרי שאני אתעסק עם החלק הזה של המצלמה, שהוא נראה לי קצת יותר משמעותי. מה זאת אומרת המצלמה? החלק של האברג'ינג בין הפיקסלים. פה יצרתי פיקסל אחד, הקרנל הזה אחראי רק על פיקסל אחד, ומהנקודה הזאת אני צריך לעשות מיצוע בין הטרד הזה לסביבה שלו. אז אתה צריך להפעיל פילטר? כן. אבל אני רוצה, לא רוצה להחזיר את האוטפוט פה חזרה לאוסט, ואז לשלוח חזרה ולהפעיל מחדש את הפילטר, כי זה די straight forward. אני רוצה ממש תוך כדי פה להפעיל את הפילטר ישירות אחרי שחישבתי את זה, ובגלל זה אני צריך את כל הסינכרון.
איך אתה יכול לעשות את זה? אז זה מה שאמרתי קודם, שאחרי שסיימתי לחשב פה, אחרי הנקודה הזאת פה, שבעצם, אחרי שכל הטרדים מסונכרנים, אז יש לי בעצם את הפאוור ב-Observation Pane, מהנקודה הזאת אני רוצה להתחיל את הפילטר, בלי לשלוח איזה חזרה לאוסט, אבל כן לחכות עד שכל הטרדים יסיימו לעבוד. אז איך תעשה את זה ב-shared memory? אני לא רוצה לעשות ש-shared memory יהיה כל המטריצה הזאת, זה נראה לי, אני חושב שזה חורג מהמגבלה של ה-shared memory. אני רק צריך ש-shared memory יהיה כל פיקסל והסביבה שלו שאותה אני ממצע. צריך לחשוב איך אפשר לעשות את זה, כי זה לא straight forward. עכשיו עוד משהו, לגבי איך שחילקת את זה לממשי ומדומה. כן. מישהו יש לו משהו להגיד על הנושא הזה? יכול להיות שיש פתרון יותר מוצלח? יש פעולות מובנות לקומפלקסי? כאילו... זה גם. נגיד אנחנו נגיד... יש, זה לא מאוד שונה. בדקתי את זה בהתחלה, זה לא היה... לא מאוד שונה, זה פשוט סטרקצ'ר שמכיל את שני החלקים האלה, לא... אבל יכול להיות שיש לזה... מה קורה אם במקום ממשי ומדומה אתה עובד עם אמפליטודה ופאזה? פולארי. יש לך פחות קוסינוסים וסינוסים בכל מקום, כן. לא? כן. נכון? כן, כן. זה פחות פעולות. קוסינוס תטא היה אפשר בכלל לחשב שורה לפני זה ולשמור. הבעיה שאני, כדי לעשות את הסכימה, אז אני לא יכול לסכום אמפליטודות ולסכום פאזות. יש פה סכימה בלולאה. לא, אבל לפני זה, לפני האמפליטודה ופאזה, לא יכולת לשים את הקוסינוס תטא לחשב אותו כמשתנה בנפרד וגם את הפאוור. לא, התטא הוא פר פיקסל. חיבור, כן. בחיבור יהיה לך קוסינוס וסינוס. כן, לא, הקוסינוס תטא הזה הוא לא שייך, הוא... תטא זה התטא מהמשוואה הזאת. כן. כן, אבל לא יכולת לחשב אותו פשוט פעם אחת ולשמור אותו ואז לעשות לו הצבה? כאילו במקום... כי אתה הרי פעמיים משתמש בו באותו צורה. יותר מזה, תטא שווה לאינברס קוסינוס של זה. כן, כן. ואז אתה משתמש בקוסינוס תטא. כן, כן, כן. זה אז אתה לא צריך את זה. נכון. זה פשוט לעשות פה קוס תטא וזה. לא צריך, פשוט קוס, פשוט... כאילו פשוט זה חלקי R, כן. כן. אני פשוט הלכתי מהפיזיקה ישירות לזה בלי... כן, כן. אוקיי. בסדר, כן. כמובן ש... זה תלוי איך המחשב מממש את הפונקציות הטריגונומטריות. יש כל מיני שיטות שבהן מחשב יכול לממש את זה. למשל, אפשרות מאוד טובה למימוש של פונקציות טריגונומטריות, זה פשוט בתור טבלה. בהרבה מקומות, במיוחד במשחקי תלת מימד שרוצים לחשב, ויש שם המון חישובים של קוסינוסים וסינוסים, הצורה שהם מחשבים, הם פשוט, יש להם טבלה גדולה של קוסינוסים וסינוסים, והם פשוט, כי אם הערך לא חשוב לך במדויק, כי בזה אף פעם, במשחק תלת מימד זה פחות חשוב במדויק, יותר חשוב שהפריים רייט יהיה גבוה. גם אם הפיקסל הוא טיפה ימינה או טיפה שמאלה, זה פחות קריטי. אז כל עוד אתה מקבל דיוק שהוא מספיק גבוה עד כדי אזור הפיקסל, אתה בסדר. ומה שהם עושים שם, פשוט יש להם טבלה גדולה בזיכרון של הקוסינוסים מ-0 עד 2 פאי, ושל הסינוס מ-0 עד 2 פאי. ואז במקום לעשות קוסינוס של ערך, אתה פשוט ניגש לטבלה ולוקח את הערך. וזה, אם אתה שם את זה ב... באיזשהו זיכרון שהוא קונסט, אז זה מאוד רעיון. הייתי מצפה שזה דברים שיהיו מובנים ב-GPU, כל הפונקציות הטריגונומטריות. זה תלוי בדיוק שאתה צריך. כן, אבל זה לא אותו. אם אנחנו רוצים דיוק של דאבל, זה בחיים לא יעבוד. אז אני יכול לבדוק איזה דיוק הוא רלוונטי לי.
לבדוק אם זה אפשרי לעשות את זה במקרה של... לא, בשביל התקדמות פיזיקלית של גלי אור אתה חייב דאבל. אפילו סינגל לא יספיק לך. כי כל העניין פה, כל השינויים פה זה הפאזה, זה ההבדלים הקטנים של הפאזה שהופכים משהו לקונסטרקטיב או דיסטרקטיב אינטרפרנס. כלומר, הבדל מאוד קטן של הפאזה יכול ליצור אור חושך. יכול לעשות הבדל של 0 או 1. אז זה לא משהו ש... אוקיי. שאתה יכול... אבל רק שתדעו שהרבה פעמים משתמשים בטבלאות בשביל זה. היום כבר יש ב-GPU את זה. אוקיי, אז יש את זה. אני עדיין לא מבין מה היתרון של זה על הפוריה טרנספורם, אבל בסדר. בשביל פוריה אני לא חייב להניח שאני בפארפילד, ובמקרה הזה אני לא, אין לי את ההנחה הזאת. לא פארפילד, מספיק, אני לא מדבר עכשיו על התקדמות פראונופר. התקדמות פרנל. האם אתה מתקדם פה מספר קטן של אורחי גל? אולי. אני רוצה לשמור את האופציה הזאת למקרה שאני רוצה לתכנן איזשהו אלמנט אופטי או משהו. מה, לנירפילד אתה רוצה? כן. כי כאילו לא לקחת את אינטגרל הויגנס המלא. אבל אני יכול גם לקחת אותו, זה יהיה רק הבדל פה, כאילו להוסיף פה עוד איזו שורה של החישוב. אני חושב שמבחינת ה... לא, חסר לך משהו חלקי E, חלקי R. כן, אבל ברמת המבנה של הקרן... אוקיי. ברמת המבנה של הקרן זה לא מאוד ישנה, זה רק הנוסף. נכון, נכון. אז בואו, אנחנו לא עכשיו בשיעור אופטיקה, אז בואו נעזור את זה. בסדר. טוב, אוקיי, אז זה נראה בסדר. אני לא יודע איך אתה הולך לממש את הסיפור הזה של ה-shared memory, כי אם אתה רוצה לממש את ה-shared memory, אבל מצד שני אתה כן רוצה לדעת מה קורה בפיקסלים מסביב, אז אתה יודע, אז על פניו היינו אומרים, אוקיי, בוא נגיד שאתה עדיין ממשיך לעבוד עם הריבועים האלה, נגיד 32-32 במקום זה, ונגיד היית עושה הכל בסדר, והיית מעביר את ה-32-32 פיקסלים האלה לשארד ממורי. אבל עכשיו אנחנו מגיעים לאזור שאתה רוצה להרוס את הרזולוציה במצלמה, ולקחת כל פיקסל ולהתחשב בתשעה שמסביבו, בשמונה שמסביבו, נכון? כן. כשאתה רוצה לעשות את זה, אז אני ישר חושב על הקצוות, בסדר, כשאתה בתוך הריבוע אין בעיה, כשאתה בתוך הריבוע אז יש לנו את השארד ממורי, אני יודע את כל הפיקסלים שמסביב הם בשארד ממורי. מה לגבי כל הפיקסלים שמקיפים את הריבוע? הם צריכים עכשיו לדעת מה קורה בבלוקים שהם בצד. עכשיו, על פניו, אוקיי, מה הבעיה? פשוט נרפד את הכל, במקום להעביר 32 ו-32, נעביר 34 ו-34, אבל זה לא נכון, כי זה עוד לא חושב. כן. אנחנו מעבירים הרי את הנתונים עוד לפני שהם חושבו, הם חושבו בבלוק, ואז אחרי הבלוק אתה רוצה לבצע את העניין הזה. אז אפשרות אחת היא פשוט להתעלם מזה, ולהגיד, אוקיי, אז נגיד, מה יקרה אם בין בלוקים, אני לא אבצע את העניין. ניסיתי את זה, וניסיתי להתעלם מזה, זה הדבר הראשון רואים חזק מאוד ארטיפקטים במחצבות של הבלוקים, אתה ממש רואה גריד כזה שמתאר לך את הבלוקים בתמונה. נכון. אבל אפשרות נוספת, זה אם כל בלוק היה שורה. אם כל בלוק הוא שורה שלמה, אז אתה יכול להרוס בקלות, עם ה-local memory, עם ה-shared memory, אתה יכול להרוס בקלות הרזולוציה בציר אחד, נגיד ציר X, וציר Y צריך לחשוב איך לטפל בו, אבל לפחות אז לכל כל הפיקסלים יש
יש התנהגות דומה, אתה מבין? כולם בעצם נמצא, יכול להיות שזה לא עדיף, צריך לחשוב אם זה עדיף או לא, אבל זה מפשט את החיים, אתה מבין? כן. כולם מבינים מה שאני אומר? כי בגלל שהוא בחר ריבוע, אבל הוא רוצה עכשיו לקחת כל פיקסל ולעשות ממוצע של 3 על 3 הפיקסלים שמסביבו, אז יש לו בעיה בקצוות. אם הוא היה לוקח שורות, אז לפחות בכיוון אחד לא הייתה לו בעיה, ואת הכיוון השני אחר כך אולי אפשר לבדור עם הגלובל, אבל אני זורק פה רעיון, אני לא בטוח. אם למישהו יש פה רעיון אחר, זה גם, אנחנו פתוחים להצעות. אני לא יודע לגבי הקצוות, אבל זה נראה לי מקום קלאסי להשתמש בזיכרון מש. מש או הטקסטור, סליחה. טקסטור, כן. כן, זה גם התחלתי לבדוק היום לפני זה. אני לא בטוח שזה יפתור לי את הבעיה, כי הבעיה פה היא לא בעיה של מהירות של הגישה לזיכרון, הבעיה היא של סינכרון. אז אני לא בטוח שברמה הזאת זה פותר את הבעיה. מה שהוא אומר זה שבמקום לעבוד עם השארד ממורי, תעבוד הכל עם הטקסטור ממורי. שאלה אם זה שווה, כי אז את כל התהליך הקודם אתה גם עושה עם הטקסטר שהוא by definition יותר איטי מהשארד ממורי, אז אני לא יודע להגיד אם זה שווה או לא. הקש ממורי לא נותן באופן טבעי איזשהו מענה ל... הטקסטר, בדיוק, הטקסטר ממורי מאפשר לך שהקש יענה על זה. זה יכול לפתור את זה בצורה טובה. אבל יש לנו פה בעצם שני שלבים בפונקציה. יש לנו שלב אחד שאידיאל לו, אידיאלי shared memory, ואז יש לנו שלב שני שאידיאלי texture memory. אז מה אנחנו עושים עם מצב כזה? אפשרות אחת זה להעביר את הכל ל-shared memory, לגמור את השלב של shared memory, להחזיר את זה ל-texture memory, ואז לעבוד עם ה-texture memory. ויכול להיות יכול להיות שזה יענה לך על שזה יפתור לך את הבעיה, שזה מהיר מספיק. כי אם עובדים עם הטקסטר ממורי... מה? מתן? אני לא יכול בטוח שהבנתי, אבל איך זה לגמרי עונה על הבעיה, כי גם ב... כן, יש פה בעיית אינטרנט. הבעיה היא אצלי? אני לא בטוח שהבנתי איך זה עונה על הבעיה. חזרנו. תאר, כנראה אצלי. הלו. כן, אז אמרתי שאני אבדוק את העניין של להעביר לטקסטר אחרי השארד בהתחלה. אתה יכול לנסות לעשות את זה בגלובל ולראות מה קורה, ואז לעבוד עם הטקסטר ולראות מה קורה. זה יכול להיות מעניין. תראה אם יש עדיפות באמת לטקסטר. זה בדיוק מה שטקסטר ממורי נבנה בשבילו הרי. כן. בקטע הזה, מי אמר את זה? יוני אמר את זה? כן. יוני צדק. אוקיי. יוני צדוק, צדק. אוקיי. טוב, בסדר, אז יאללה, בוא תראה לנו את ההתפתחות שבוע הבא, אני מקווה. תתחילו לעשות כבר את הטבלה שלכם, הטבלה זה מה שאתם צריכים בעצם להגיש בסוף הקורס. הטבלה אמורה להיות כמה זמן ריצה לקח לכם כשרצתם את זה עם ה-CPU, כמה זמן לקח לכם עם ה-GPU כשהפעלתם עם ה-Global Memory, GPU עם Shared Memory, ואיזושהי תכונה מתקדמת, שזה יכול להיות אם הצלחתם את הדיינמיק פרלליזם, או אם עבדתם עם הטקסטר, או אם עבדתם עם התכונה של המעבר מידע בין פרדים, יש אפשרות של להעביר מידע בין פרדים, אז המטרה היא, בסופו של דבר, אתם אמורים להגיש לי טבלה, או להציג טבלה בפאורפוינט הסופי שלכם. ככה זה ככה, כשרצנו עם ה-GPU, אז היה שיפור כזה, כששמנו shared memory זה רק פגע, כששמנו texture memory זה עדיין שיפר, או כל מיני דברים כאלה, אוקיי? אז
חלקכם כבר יכולים לעשות חלק ניכר מהטבלה, אם לא את כל הטבלה. עוד כמה הרצאות יש לנו עד סוף הסמסטר, מישהו יודע? זה 25 בינואר? שלוש? עוד ארבע הרצאות, כש... מתוכם לדעתי הרצאה אחת אין לנו, אז יש לנו עוד שלוש הרצאות. שלוש הרצאות, כולם צריכים לגמור להציג את הכל. ולהציג זה לא ככה, כמו שאתם מראים לי עכשיו את התהליך. אתם תצטרכו לעשות פאורפוינט ולדבר רבע שעה, להסביר בדיוק בצורה שגם מי שלא היה בקורס, מבין מה הייתה הבעיה, איך ניגשתם לפתור אותה, ומה עבד, מה לא עבד. אתם צריכים להסביר את זה למישהו שלא... מישהו שלא, למשל, לא היה בקורס, ואל תשכחו שיש פה חבר'ה מפיזיקה, חבר'ה ממחשבים, חבר'ה מהנדסה. יש פה אנשים עם בקגראונד מאוד מאוד שונה אחד מהשני, אז... תחשבו איך אתם הייתם רוצים שיסבירו לכם דברים, אוקיי? כי יש פה חבר'ה שמתחילים להסביר, ישר מניחים את הכל, אוקיי? אז תחשבו איך אתם הייתם רוצים שיסבירו לכם דברים, בסדר? זה ככה אני עובד לפחות. כשאני מסביר איזושהי בעיה, אז אני חושב איך אני הייתי רוצה שיסבירו לי, אם אני לא מכיר כלום. בסדר, בדרך כלל אני רוצה לדעת רק מה הבעיה, מה הפואנטה שצריך לפתור ואיך פותרים אותה, ופחות מתחיל להתעסק בכל המסביב, כי אם ניכנס לכל המסביב, לכל הסיפור מסגרת של כל אחד מהפרויקטים, לא יישאר לכם זמן לתאר את הפתרון שלכם, אוקיי? אז תנסו, מה שנקרא לפי מל ברוקס, only what you need to survive, אוקיי? זה מה שחשוב. מה המימוש הרביעי שאמרת? אמרת GPU עם משהו מתקדם? אחת מהתכונות המתקדמות, שזהו הטקסטשר, הדברים הבסיסיים ביותר שאתם תצטרכו בחיים, אם תעבדו עם GPU, זה לעבוד עם ה-APIs, וזה אתם צריכים להראות לי שאתם יודעים, לעבוד עם ה-Global Memory וה-Shared Memory, אלה הדברים שאתם תזדקקו להם, כשאתם מפה והלאה. ועכשיו יש את התכונות המתקדמות שראוי שתכירו אותן, ולכן אני רוצה שתנסו לגעת לפחות באחת מהן. שזה או הטקסטשר או הדיינמיק פרלליזם, למי שמריץ את GPU אחר ויכול להציג את זה, או לעבוד עם המעבר מידע בין פרדים, שאפשר להעביר מידע בין פרדים באותו בלוק, בלי, אגיד לכם את הפקודה שעושה את זה עוד מעט, וזה באותו בלוק, בלי, נגיד יש לי בין הפרדים של אותו וורפ, שיכולים להעביר ביניהם מידע, אז זה נוח, או כל אחת מהתכונות המתקדמות שנמצאת באתר של קודה, שנקרא באדוונס, איפה שהראיתי לכם שם את ה... איפה זה? אני אראה לכם את הרשימה. בואו נראה את הרשימה. ה-API גם לחוץ? API נמצא איפשהו בין ה-CPU ל-GPU. בשלב הזה אתם יכולים, מי שיכול לשים שם שיעשה. אני אגיד לכם מה האופציות. או טקסטשר אמרנו, או דיינמיק פרלליזם. מי שרוצה לעבוד עם הגרופס גם מקבל, כאילו זה גם יכול להיות משהו מתקדם, אבל אז אתם צריכים לתת גם הסבר של 15 דקות לכל הכיתה, בכל אחת מהפקודות המתקדמות האלה, איך עובדים איתה. כלומר, אתם מסבירים את זה. בסדר. טוב, בואו נמשיך. מי עוד לא הציג? אני לא הצגתי, אבל הבן זוג שלי לא עוד לא פה, הוא במילואים. בסדר, תציג אתה. או שיש מישהו אחר שיכול להציג? כן, אנחנו יכולים. אוקיי, בואו תציגו. אוקיי, רגע, אני משתף מסך.
אז אני עם הבן זוג שלי פה אורן, ואנחנו מממשים מצפין, שהוא מצפין שמקבילי, באופן מקבילי כזה, אנחנו בעצם לוקחים את, אני אעריך בתמונה הזאת, אם בעצם לוקחים את הדאטה שלנו, זה הפלנטקסט, ועם אותו מפתח, ומשתמשים, ועושים את ההצפנה שראינו פה למעלה, עושים את זה ככה, בצורה הזאת שיש לנו, שכל מילה נכנסת במקביל ליחידה כזאת. אז זה הבעיה שאנחנו רוצים לפתור, ונראה לי להיכנס כבר לקוד, או שיש אולי מישהו שלא הבין מה אנחנו מנסים לעשות. יותר מכובד, האם יש שאלות? תשאל האם יש שאלות, לא אם מישהו לא הבין. כן, מישהו יש שאלות. בוא תיכנס לקוד. אוקיי, אז אז עכשיו איך הייתי מנסה להציג את זה בצורה של פרזנטציה כבר? יש לך פה 4 פונקציות, למה? כן, אז ההצפנה שאנחנו ממשים היא מורכבת מ-4 פונקציות, שכל אחת מהן, כי היא מורכבת משלבים בעצם, אולי כדי שהייתי מתעכב ומראה אותם, כמו שצריך. בשלב הראשון זה מעין substitution, זה פשוט לוקחים בית ומחליפים אותו בבית אחר, ויש פה בעצם טבלת החלפה כזאת. בשלב הבא, פשוט להחליף את הסדר של האותיות, של המילים, של המילים. בשלב הבא זה הכפלה במטריצה, והשלב אחריו זה פשוט לעשות קסור עם איזה מפתח כלשהו. שאנחנו מתחילים איתו. אז למה מימשת את זה ב4 קבצים נפרדים? למה לא עשית קובץ קודה אחד עם פונקציה אחת גלובלית, וכל הפונקציות האלה יהיו לוקל, יהיו פונקציה אחת שאפשר לקרוא לה בעצם מההוסט, וכל שאר הפונקציות הן שייכות לדיווייס? למה עשית את זה בתור 4 שלבים נפרדים שההוסט שולט עליהם? כי אני משער שזה מה שהולך לקרות. נכון. זה באמת מה שהולך לקרות. הסיבה היא שקודם כל טיפונת לא כזה, היה לי דיינמיק פרלליזם להשתמש בו, אבל לא צריך דיינמיק פרלליזם בשביל זה. אוקיי, אבל אני אגיד... גם לקרוא לפונקציות בתוך הזה, שהקרנל שלך מורכב מ4 פונקציות, קרנל אחד ולא 4 קרנלים נפרדים. אני רק אגיד מה שאנחנו ניסים לעשות פה זה שהשלב הראשון נגיד, רצינו שיהיו 16 טרדים שיעשו אותו, ופה בשלב הבא של ההחלפה הם צריכים רק 4 טרדים, ופה בשלב הבא עוד 4, ובשלב האחרון עוד פעם 16. אז כל הקטע של להחליף בין הכמות כל רגע, אני לא הייתי בטוח איך הייתי עושה אותו מתוך... למה אתה לא יכול לעשות את השלב הראשון עם 4 טרדים? וכל טרד יטפל ב2? אפשר כמובן, אפשר את הכל, אנחנו כאילו באמת משחקים זה ואפשר לשחק עם זה ולהחליט מה נותן להיות יותר טובה, אבל ספציפית המימוש הזה הרגיש לנו באותו רגע יותר טוב, כי... אבל אני גם אולי ארגיד שכל שלב כזה, אני עושה את, נגיד השלב של האסבוקס, אני עושה כאילו, עשינו במקביל כזה, בכל המילים. ועד את השלב הבא אנחנו עושים במקביל עוד פעם לכל המילים, כלומר, כאילו זה שוב פעם מה שאני אומר פה, זה רק מילה אחת, אז... וזה בעצם יחידה אחת כזאת פה, אז עשיתי את כל האסבוקס נגיד בכולם. כן, אבל בוא תחזיר לקוד שנייה, לקוד של המטלאב. לקוד של המטלאב, כן. בוא נלך לקוד של המטלאב שנייה. אוקיי, עכשיו לך למקום שבו אתה קורא, כשאתה פותח את הגרידים. בסדר, בסדר, בסדר. איפה אתה קורא לזה? פה, מה? זה פה כל הקריאות, לפי כל אחד מהשלבים של ההצפנה. או שאתה ביקשת את זה, להראות או משהו. לא, רד למטה, רד למטה. כן. תראה, לא רק זה שאתה קורא להם, אתה קורא להם בתוך לולת פור.
זה חייב להתבצע באופן טורי. אז... אבל למה שזה לא יהיה בתוך הקרנל? זה מה שאני תוהה. תראה, הכל שאלה של האם... אני רוצה להסתנכרן בין אחד לשני. זה נכון, זה, מבחינת סינכרון זה הכי טוב. מבחינת סינכרון זה פותר לך את הבעיה הזאת שלא הצלחתם לסנכרן את הפרדים בבלוקים השונים, למרות ש... Sync Thread System היה אמור לעשות את זה, אבל... אני אבדוק למה אתם טוענים שלא, אז אני אראה אם גם אצלי הוא לא עושה את זה. לא, זה... לא טענו שזה לא עובד, אני אחנוך. יכולים לעשות ולהגיד לך שבוע הבא אם זה עובד. אם זה יהיה יותר טוב. אני פשוט חושב, תראה, זה הכל, אם אתם לא עושים gather, בעיקרון הזה לא נורא. כל עוד אתם לא עושים gather... כן, לא עושים gather. בדיוק. אז בעצם אתם רק... הם לא מסנכרנים בעצם. לא. אז בלעדה יכול... הם עדיין מסנכרנים. פה כן צריך תמיד, כאילו, אבל... אבל לא בין השלבים כאן. זה כן בין השלבים. כן, כי בכל אחד יש להם thread fence. יש, בכל קריאה יש. בתוך כל אחד הם יש. תראה, זה שאלה טובה, האם זה יהיה יותר מהר? כלומר, יש לזה יתרון ויש לזה יתרון. היתרון למה שעשיתם הוא שאז כל אחד מהקרנלים הוא קטן מאוד. ואם הוא קטן מאוד, אז אין בו הרבה, הוא לא תופס הרבה זיכרון, אין בו הרבה רג'יסטרי, ואז זה נותן הרבה יותר חופש ל-GPU להפעיל את הבלוקים איך שהוא רוצה. אבל מצד שני, אז אתה פותח פה כל פעם הרבה גרידים, והפתיחה של הגרידים גם לוקחת זמן. אז זו שאלה טובה, אם זה עדיף או זה עדיף. אתה יכול לנסות את שניהם ולראות מה קורה. מה, ואת פשוט לעבוד פעם אחת עם ארבע טרדים על כל ההצפנה? כן, שבקרנל אחד, כל מה שנמצא משורה 40 עד שורה 52, יהיה בתוך קרנל אחד. אתה מבין שכל זה יהיה קרנל אחד, קריאה אחת לקרנל אחד שעושה את הכל. עושה את זה, מבצע את ה... אבל אתה חייב שבין שורה לשורה כולם מתבצעים? בין שורה 45 למשל ל-47, אתה חייב שיהיה סינכרון בין כל הפרדים? אז אני חייב אני חייב שבאותו בלוק יהיה סינכרון. באותו בלוק יהיה סינכרון. באותה מילה. אבל אתה לא חייב שבין בלוקים יהיה סינכרון. נכון, בין בלוקים אין צורך בסינכרון. אוקיי, אז אפשר היה לעשות הכל מ-40 עד 52 בתוך קרנל אחד, נכון? אז שוב פעם, לא בטוח איך הייתי עושה את זה בתוך קרנל אחד, כי... כאילו קרנל... לא, אתה מת, אולי אתה צודק. אתה יכול בתוך קרנל לעשות פונקציות שונות, כן? הכל בסדר. זה לא שקרנל אחד חייב להיות פונקציה אחת. יכולות להיות פונקציות שונות בתוך הקרנל, אבל אני סתם תוהה מה היה האינסנטיב לעשות את זה ככה, אבל... לפעמים גם קלות תכנות זה סיבה טובה, כן? אם משהו... כי לפעמים יכול להיות שאתה יכול לחסוך 10 דקות בריצה, אבל זה ייקח לך עוד שבוע שלם של תכנות, אז... אחד מורת השני, גם זמן תכנות זה זמן שהולך לאנשהו. אבל אנחנו פה בשביל ללמוד, אז כדאי לנסות כמה שיותר, זה הזמן לנסות. האמת שכבר אני יכול להגיד שכבר יש לנו שיפור משמעותי, היה לנו ב-CPU 10 דקות, ופה זה לקח לנו 0.05 שניות, כאילו. כן? זה כבר היה, אנחנו עשינו על 1 מגבייט. זה שיפור של פי... 13,000 בערך. 13,000, כן, באתי להגיד 10,000. שיפור של פי 10,000, כן, אני יודע שיכול להיות שיפור גם של 10,000. זה מרשים מאוד, זה אומר שזה משהו שבאמת אידיאלי לעבוד עם הכרטיס מסך.
אוקיי, אבל יש לך עוד פונקציה למטה 57, מה היא עושה? אה, לא, זה פשוט עוד פעם הפונקציה הזאת. עוד קריאה לה, כי זה פשוט לפי אלגוריתם של ההצפנה עצמו. אה, אז גם את זה תזרוק לתוך אותו קרנל, כמובן. זה אותו קרנל. תשים, כן? רגע, מה זאת אומרת? מ-40 עד תרד למטה. כל מה שאתה עושה מ-40... כל הקריאות נחלות. עד 61, כן. כל זה היה אפשר לעשות בתוך קרנל אחד, שכל אחד מהשורות האלה פשוט קורות לאיזושהי פונקציה פנימית. ומבצעות את זה, אתה מבין? ואתה עושה סינק פרד בין הפונקציות. מי השותף שלך? אני. אורן, הוא פה. אתה איתנו? צריך לחשוב איך עושים את זה מבחינת ה... אני רואה שהצורה שבה אתה מחלק את הבלוקים היא לא אותו הדבר, כל פעם אתה מחלק אותם בצורה שונה. נכון, זה... זה בכוונה? משהו שאתה רציתי להציג רגע. למה זה בעצם? זה יצא כזה כתוצאה מהאופי של הפונקציות כזה, ככה זה... אז ככה רגיש לי נכון לחלק אותם, אבל יכול להיות שאם אני... מאמין שאפשר לחלק אותם בצורה אחרת, אז לאפשר שכל מיני נגיד 4 על 1 או משהו כזה. Okay. בוא נלך שנייה, נסתכל על קבצי הקודה. למשל, קח את sbox.cu. בוא נסתכל על sbox. sbox תמיד הוא דוגמה נהדרת לזיכרון משותף. כי זו נגיד הטבלה שאנחנו רצינו, שאנחנו משתמשים בה עבור כל אחד מהטרדים האלה שמשתמשים בה, שכאילו לוקחים כל בית ומראים אותו לפי הטבלה הזאת, אז לפי הלוקאפ טייבל הזה, ולכן אפשר פשוט לשים את זה בזיכרון משותף, שכל הטרדים בכל הבלוקים האפשריים משתמשו בו. אבל עשיתם את זה כבר, או שאתם חושבים לעשות את זה? או רוצים לעשות. הקריאה לטבלה הזאת היא רנדומלית. שוב? מה אמר רנדומלית? אתה צריך לחשוב מקבילי, אוקיי? דיברנו על זה גם שבוע שעבר. 32 ת'רדים יגשו לטבלה הזאת באותו זמן, נכון? נכון. 32 ת'רדים שיגשו לטבלה הזאת, יגשו לטבלה הזאת לפי הסדר שלה, או שהם יגשו בצורה אקראית? מה זה אומר לפי הסדר? בדיוק מה שזה נשמע. כל אחד ייגש לעבר אחר, כאילו... הם ניגשים לפי הערך שלהם, נכון? כן, לפי הערך שלהם. אז איך הם ניגשים לטבלה, בצורה אקראית או בצורה מסודרת? נראה לי מסודרת? מישהו יכול לענות פה? אקראי, כי אתה... לפי הקוד שאתה רוצה לפענח, או להצפין, אני מניח. נכון. זה גם מה שנראה לי, אלא אם כן אני טועה פה. אתה איתנו? אני לא פשוט בטוח למה זה לי. מה מבדיל בין הקראי למסודר? בוא נגיד שהת'רד הראשון, מתוך ה-32 ת'רדים שרצים בוורפ, ניגש לתא 0-0. אה. האם הבא בתור ייגש לתא 0-1? אה, לא. הוא ייגש לפי הערך שלנו. אה, כן, רנדומי לחלוטין, כן. הקראי. תודה. אגב, זה גם טבלה מאוד קטנה, אז אולי אפשר לשים אותה, כאילו היא בפך הכל 256 בתים, אז יכולה להיכנס לנו בכל אחד מהבנקים, או בבנק אחד גם, לא יודע. אה, זה רעיון מעניין. לשים 32 טבלאות שיש טבלה בכל בנק. שאלה טכנית לגבי השיתוף טבלאות, משהו שאנחנו גם נתקלנו בו. הטבלה הזאת היא כל הבלוקים צריכים אותה, נכון? כן. אז איך גורמים לזה, כאילו מה התהליך הנכון להעביר את זה לדיווייס לפני, לכל הבלוקים, ובכל בלוק שכל הת'רדים, שזה יהיה בבלוק לפני שהת'רדים מתחילים להסתכל עליו, כאילו מבחינת הסינכרון של זה. זה בשארד ממורי? כן, בהנחה שרוצים לשים את זה בשארד ממורי. אז מעתיקים את זה לשארד ממורי בתחילת הקרן. כן, אבל מי מעתיק את זה? אחד הת'רדים?
החוכמה היא לעשות את זה בצורה נכונה. אם הגישה היא אקראית, אז אתה צריך שכל אחד מה-32 הפרדים הראשונים יעתיקו את הטבלה, כדי שהטבלה תופיע בכל אחד מהבנקים. אבל אם אתה רוצה שתהיה רק טבלה אחת, למשל, תהיה בשל ממורי, אז אתה עובד בצורה חכמה, למשל, ואתה דואג שכל 32, כל, נגיד יש, הכי טוב, יש 1024 ערכים בטבלה, ויש 1024 ת'רדים בבלוק. כן. אז אתה דואג שכל ת'רד מעתיק ערך אחד. הבנתי. ואז אתה עושה סינק ת'רד אחר כך. אוקיי? אוקיי, כן. אבל כשאנחנו ניגשים לטבלה בצורה רנדומלית, שאלה איך עושים את זה נכון. כי בטוח יהיו לך בנק קונפליקט. אותם, מה זה הקונפליקטים האלה? אנחנו בסוף הקורס. מה זה הקונפליקטים האלו? מי החבר שלך? אורן? אורן? שומעים אותי? שומעים אותך כשאתה לא על מיוט. אז בוא תסביר לו מה זה הבנקים האלה ומה זה הקונפליקט. האמת שאני בעצמי לא סגור על זה. אוקיי, מי יכול להסביר? לפי מה שאני יודע זה כששני ת'רדים הולכים לאותו בנק, ואז בעצם הם הופכים ממשהו מקבילי לטורי, כי הם צריכים לעשות את זה אחד אחרי השני. נכון, ואיך הבנקים מסודרים? הבנקים מסודרים אחד אחרי השני ב-32 בלוקים כאלה, ואז בעצם כשאתה שם משהו, אז נניח אתה שם וקטור של 32, אז הוא שם את הראשון בתא הראשון של הבנק הראשון, ואת השני בתא הראשון של הבנק השני וכולי. נכון, נכון. הצורה שבה אנחנו כותבים, בדיוק בגלל זה אנחנו כותבים את ה-shared memory, ככה שכל אחד מהת'רדים יכניסו את הנתונים, ואז הם מכניסים את זה לבנקים השונים. אם הייתי עושה שפרד אחד מכניס את כל השארד ממורי, אז קודם כל זה לא היה מקבילי, הייתי צריך פתאום, כולם היו מחכים שפרד אחד יגמור להכניס את כל הנתונים, אבל דבר שני, הפרד הזה היה מכניס את כל הנתונים לבנק אחד, הוא לא היה משתמש ב-32 בנקים. העובדה שאני קורא את השארד ממורי, ואני כותב את השארד ממורי עם 32 ת'רדים כל פעם בבת אחת, בעצם גורמת לי לכתוב את זה ל-32 בנקים שונים. הבנתם? כן. לא בטוח שהבנתי עד הסוף. מה לא הבנת? אני נסח את השאלה יותר טוב. כן, למה שיהיו לנו קונפליקטים אם פשוט, אם באמת, בסוף יש לנו, אין לנו הרבה ת'רדים שניגשים באמת במקביל, אז באמת כל אחד... מה זאת אומרת עם הרבה ת'רדים שניגשים במקביל? יש לך 32 ת'רדים שניגשים במקביל לטבלה. אבל פשוט אומר שהבלוקים שלנו הם קטנים יותר יחסית, אפילו. לא מדבר על בלוק, אני מדבר על הבנקים. 32 ת'רדים ניגשים לטבלה, נכון? נכון. אז 32 ת'רדים באותו זמן ניגשים לטבלה. כל פעם 32 ת'רדים ניגשים לטבלה, נכון? נכון. אנחנו צריכים לדאוג שהטבלה מחולקת ל-32 חלקים, ככה ששני ת'רדים לא מנסים לגשת לאותו בנק. אבל אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אי אפשר לעשות את זה, זה אקראי, נכון? בדיוק, כי זה אקראי, נכון? נכון. אם היינו יודעים שתמיד הת'רד הראשון ניגש לתא הראשון, והת'רד השני תמיד ניגש לתא השני, והת'רד השלישי לתא השלישי, לא הייתה בעיה, היינו מחלקים את זה ככה. אך לא כך. אז יש לנו פה טבלה, שהגישה אליה היא אקראית, יכול מאוד להיות ש-shared memory זה לא הפתרון הטוב. אם היא לא גדולה מדי, שלכל אחד יהיה את העותק שלו. לכל בנק, שבכל בנק שמים את כל הזה.
כן, ואז, ואז הראשון ניגש פשוט לראשון, השני ניגש לשני, לבנק השני. כן, נעשה את זה ככה. איך עושים את זה? איך יוצרים מצב כזה? מה, שמעתיקים את כל הטבלה? כן, איך היית, איך עושים את זה מבחינה מעשית? איך אתה עושה את זה מבחינת קוד? איך אתה גורם למחשב לעשות כזה דבר? איך אתה גורם למחשב לעשות שיהיו לו 32 עותקים של אותה טבלה, כל אחד בבנק אחר? ואיך אתה אחר כך ניגש לזה? איך אתה דואג שלא תהיה בעיה? זו שאלה לכולם. מי יכול לחשוב על שיטה לעשות את זה? צריכים להבין את הטופוגרפיה של הבנקים, אבל אני מניח שאפשר לכתוב את זה באיזשהו סדר שיגרום לזה. נכון, אבל מה הסדר? איך עושים את זה? זאת השאלה ששאלתי. סתם ניחוש, שכל איבר להעתיק 32 פעם, ואז לעבור לאיבר הבא, משהו כזה. נכון מאוד, נכון מאוד. בעצם אני מתייחס לזה כאילו הטבלה שלי היא פי 32 מהגודל שלה. וכל איבר מופיע 32 פעמים. אז האיבר הראשון מופיע 32 פעמים, ואז האיבר השני מופיע 32 פעמים, ואז האיבר השלישי מופיע 32 פעמים. אז הטבלה שלי היא פי 32 יותר גדולה. ועכשיו אני דואג שכל אחד מהפרדים מעתיק, בהתחלה מעתיקים, כל הפרדים מעתיקים את אותו ערך, ואז הפרדים הבאים מעתיקים את הערך הבא, והפרדים הבאים מעתיקים את הערך הבא. ככה עד שבסוף כל הטבלה נמצאת בעצם, ואז מה שקורה, יש לי טבלה ענקית שיש בה כל אחד מהערכים חוזר על עצמו 32 פעם, אבל כל אחד מהערכים נמצא בבנק אחר. ועכשיו כשאני בא לקרוא מהטבלה, אם אני רוצה למשל לקרוא את תא 6-5, 6 על 5, איך אני יודע לגשת ככה שהוא ייגש לבנק שלו? משורשר עם הסרד... עם הרוב והקולם שלו. אני צריך להכפיל 32, כלומר 6 על 5, אני בודק מה המספר, איפה זה נמצא, אני מכפיל את זה ב-32, ומוסיף מודולו של האינדקס שלו. ואז אני אדע לגשת בדיוק לבנק הנכון. אתם איתי? כן. כן. אוקיי. האם זה שווה לנו לעשות את זה? בואו נעשה חישוב שנייה אחת. אז קודם כל אנחנו יודעים איך לעשות את זה, אנחנו מבינים איך לעשות את זה, אז לא יהיו לנו התנגשויות. בואו נראה אם זה שווה. מה הגודל של הטבלה בביטים? בבייטים? 256, לא? 16 כפול 16. לא, כן, 16 כפול 16 זה בתים, כן. אז זה 256 בתים. מה הגודל של סך הכל של השארד ממורי? יש שם כמה קייז, אם אני זוכר, נכון? כמה? 48. נכון, 48 קילו. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את ה-256 ומכפילים ב-32, מה אנחנו מקבלים? למה ב-8? כי יש לנו פה בתים, זה רק... לא, מבחינת המכפילים במספר הטרדים. במספר הבנקים אני מכפיל. אני רוצה עכשיו את אותה טבלה להעתיק 32 פעם. אה, סליחה, סליחה. אז 256 כפול 32. 8K. כן, 8K. 8K זה בכלל לא נורא. נכון, זה אפילו... אז כמה בלוקים נוכל להריץ באותו זמן... בכל מולטי פרוססור, אם אתה תופס 8K? שישה. נכון? שישה בלוקים. נכון. אז זה פתרון טוב. ועכשיו השאלה היא, כמה פעמים אתה ניגש לטבלה הזאת בקוד שלך? 10 פעמים אתה ניגש לטבלה. אז ברור שעדיף תן לי לחשוב עם... כן. כן, אז צריך... אם אתה ניגש 10 פעמים לטבלה,
אז אתה רוצה שהטבלה תהיה... העובדה שזה קונסטנט, הרי יש לעניין הזה של קונסטנט ממורי, שהוא גם... זאת גם אופציה, מה שבאתי להגיד. אפשרות שנייה, זה לשים את זה פשוט בקונסט, ולראות אם לשים את זה בקונסט זה עדיף. העניין הוא שגם אם זה יהיה בקונסט, בגלל שהגישה היא אקראית, לא בטוח שזה יעזור יותר מדי. בגלל הגישה האקראית. כי כל היתרון של הקונסט זה בקש שלו. זה העובדה שכשאתה קורא לאיבר אחד, אז הוא לוקח את כולם. אז האמת היא שפה זה רק 256 בתים, הוא ייקח את כולם, הוא ייקח את כל הטבלה. כל פעם שאתה קורא, אתה לוקח איבר, הוא כבר ייקח את כל הטבלה וישים אותה בקש, ואז ייגש מהקש. אז יש סיכוי סביר שזה יהיה פתרון מאוד מוצלח, והרבה יותר פשוט מאשר לעשות את מה שאמרנו עם השארד ממורי. אז מה שהייתי עושה, הייתי עושה את שתי האפשרויות. כן. בוא תנסה גם וגם. כמובן. קודם תשים את זה בקונסט, לקונסט זה קל, אתה פשוט מגדיר את זה כקונסט בגלובל ממורי, אוקיי? אתה יודע איך לעשות את זה? אני אבדוק, אבל... אוקיי, לא מסובך, אתה יודע לפתוח help, לא מורכב מדי. אז באמת, הפתרון הראשון שהייתי עושה זה בודק אם בכלל יש יתרון לקונסט. זאת אומרת, בודק כמה זמן לוקח לזה לרוץ לפני זה, ואז מעביר את זה לקונסט, ובודק כמה זמן לקח לזה לרוץ אחרי זה. ואז השלב הבא זה לנסות לעשות את זה עם השארד ממורי, עם המורכב הזה, אבל אם אתה רואה שיפור משמעותי כשאתה מעביר לקונסט, יכול להיות שהשיפור... וזה דרך אגב, יכול מאוד להיות שתהיה חייב לעבוד הכל עם אותו... הכל עם אותו קרנל, ולא עם קרנלים שונים. כי אם אתה עובד עם קרנלים שונים, אז הוא כבר... הוא כבר מרוקן את הקש. אתה מבין? רגע, אז פה כשאני כל פעם קורא מחדש בעלולה הזאת, אז זה בעצם קרנל שונה? זה לא אותו קרנל? זה קרנל שונה. אתה קורא פה לקרנלים שונים. לא, אבל... עכשיו אתה קורא לקרנלים שונים. אני רוצה להגיד שזה אותו S-Box, כאילו, זה אותו שלב שקוראים לו S-Box. לא משנה, מבחינת המחשב אתה עכשיו פתחת גריד שונה. הוא מבחינתו לא זוכר שקודם קראת לאותה פונקציה. עכשיו אתה קורא לפונקציה הזאת. זה יכול להיות גם פונקציה אחרת, אבל מבחינתו זה עכשיו אתה פותח קרנל שונה, הוא מרוקן את כל הקשים. כשהוא גומר לעבוד, כל הקשים מתרוקנים. אז הוא עוד פעם צריך יהיה להעלות את הכל לקש. אתה מבין? אם לעומת זאת אתה נמצא באותו קרנל, אז הוא שומר על הקשים. אוקיי. אוקיי? אז עוד סיבה לגרום לכל הדבר הזה לשים אותו באותו קרנל. לשים אותו... חשוב. אז זה אולי השלב אפס שהייתי עושה בדבר הזה. זה דבר ראשון, לשים את הכל באותו קרנל, ולראות אם יש שיפור כלשהו בזמנים. יכול להיות שאין שיפור בזמנים. יכול להיות שאפילו יהיה פחות טוב בזמנים, בגלל כל הסיפור של הרג'יסטרי. פתאום הוא יהיה פחות יעיל. הדברים האלה הם מאוד, מאוד מוזרים לפעמים. בגלל זה פשוט מנסים ורואים. ודרך אגב, גם אם אתה רואה עכשיו, למשל, שזה עובד לך, נגיד, יותר מהר עם קרנלים שונים ויותר לאט עם קרנל אחד, אם אתה פתאום משנה את, אתה יודע, את כמות את הגריד שאתה עובד איתו, את כמות הבתים, או אפילו משהו יותר פשוט מזה, פתאום אתה מגלה שדווקא ההפך עדיף. אז צריך לדעת להיות גמיש מחשבה בדברים האלה, ולא לא להינהל על איזושהי צורת עבודה אחת. אוקיי? כן. 7:10. אוקיי. אתם רוצים להראות עוד משהו, שנעבור לאחרון? אנחנו לא היה לנו. אוקיי. אז מי האחרון שרצה להראות? מי עוד רצה להראות? הוא באמת רשם בוואטסאפ שהוא לא יכול כבר, אז הוא הלך. הוא הלך? טוב, בסדר. אז אסף, אתה הראית? אני ואסף עוד לא רוצים להראות בשלב הזה. מה מצבכם? אני מתקדם, אבל כאילו אנחנו מתקדמים יחסית בסדר. מצאתי מאמר בדיוק כאילו קשור ל... משהו adjacent כזה, אבל יהיו כמה בעיות, אז
אולי אני אתייעץ איתך אחרי, אבל זה דברים אחרים, כן, עדיין מתקדם. תראו, המטרה פה היא ללמוד לעבוד עם הקודה. פחות חשוב לי הפיזיקה מסביב, או המתמטיקה, או המשמעות העמוקה של זה. אני לגמרי מבין אם אתם עושים אפילו משהו שהוא לא נכון מדעית. העיקר זה שיש לנו איזושהי בעיה אלגוריתמית שאנחנו מנסים לפתור, ואנחנו מבינים מה האלגוריתם. גם אם אין שום היגיון באלגוריתם הזה, כמו למשל, ראינו כבר דברים שהם לא באמת משנים מבחינה מדעית, אבל אנחנו מבינים מה לפחות הבעיה שמנסים לפתור, ואיך, ועכשיו אנחנו מנסים לפתור אותה. זה כל המשמעות. רק כדי ללמוד לעבוד עם הקודה. כי רק מתוך זה, איכשהו אני רואה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, רק כשאתם ממש עושים, וזה לא רק אתם, זה כל שנה, זה לא רק בגלל הזום, רק כשממש יוצרים באיזשהו פרויקט ונתקלים בבעיות ואז אנחנו מתחילים לדון, אז פתאום אתם מבינים יותר ויותר את החשיבה השונה שצריכה להיות כשמתכנתים במקבילי. אנחנו מבינים פשוט, אנחנו רוצים שאשכרה לעשות משהו שבאמת מעניין ומועיל, ואנחנו קצת... בסדר, אבל אני לא רוצה שבגלל זה ייגמר הזמן, כי יש לנו רק עוד שלושה שיעורים בערך להציג דברים, ובדרך כלל בהצגה הראשונה אנחנו מוצאים כל מיני בעיות, אז הייתי שמח שכל אחד מכם יהיה לו לפחות פעמיים להציג פעם אחת, ועד עוד להציג התקדמות כדי שנוכל... לקראת ההצגה הסופית, שזה נגיד בשיעור השניים האחרונים. בכל זאת, אנחנו די הרבה סטודנטים יחסית לשנה רגילה. בדרך כלל אני רגיל לעבוד עם חצי מהכמות הסטודנטים הזאת, כן? מבחינתי זה קורס עם המון סטודנטים. אז הקורס הזה הוא אתם רואים, הוא אני צריך להתייחס לכל סטודנט ולכל פרויקט בנפרד, אז קשה לי לעבוד עם הרבה סטודנטים, אז נגיד נצטרך שני שיעורים אחרונים בשביל שכולכם תצליחו לעשות הצגה סופית, אז אנחנו כבר לא משאירים לנו זמן בכלל לתיקונים, אם יהיה מישהו שלא יעשה טוב, שזה גם בעיה, כי אני בדרך כלל לא אוהב להשאיר זמן לתיקונים, וזה אומר שיש לכם רק עוד, שבשיעור הבא אתם צריכים כבר לעשות משהו די מתקדם, אוקיי? אנחנו נראה... סגור ולגיטימי. מה? סגור ולגיטימי. בסדר, אז בשיעור הבא אנחנו כבר רוצים לחזור גם לפרויקטים שדיברנו עליהם שבוע שעבר, ונראה את ההתקדמות שלהם, וננסה להכניס, אני אשמח להכניס גם את הפרויקט החדש שלכם. עכשיו, פרויקטים שנגענו בהם כבר לא צריך יותר מדי זמן, אז רק נראה פרויקט ונראה איך התקדמו ומה עשה, אז אני מקווה שנספיק את כל הפרויקטים לראות איזושהי התקדמות, ולגעת גם בפרויקט של רומן ואסף. אלא, עכשיו יש לנו עוד רבע שעה, אז אודי, אולי יש לכם התקדמות כלשהי שאתם רוצים להראות או משהו? האמת היא שחלק מהדברים כוסו כאן, כאילו, ניסינו לעשות שני דברים. אחד זה לעבוד עם הדיינמיק פרלליזם, עד שזה נתקע. אני יכול להראות, כאילו, האמת היא שיש שם באמת דברים מעניינים, יכולת אפילו לעשות רקורסיה בזה, שזה נראה מפתה. אבל זה פשוט מהסיבות שדיברנו עליהם, עובד, כאילו לא הצלחנו להריץ את זה. בוא, שנייה, תעשה שרט סקרין, תראה את הקובץ קודה שלך. כן, זה היה רק, זה באמת שזה היה ניסיון ראשוני, רק כדי לנסות לפתוח ציר עם זה, אבל כן, אני משתף. שנייה. רק רגע. יש כאן כמה גרסאות. כן, אז בעצם מה שחשבתי לעשות, יש את הבעיה, יש את השלב, אם אתם זוכרים את מה שהצגתי שבוע שעבר, אז יש את השלב האחרון שבו צריכים למצוא את האיבר המקסימלי בתוך וקטור, כאילו בעיה יחסית פשוטה. ויש, אמנם יש הרבה וקטורים, אז המקבול שהצגתי שבוע שעבר, זה היה שעשיתי את כל וקטור בנפרד, אבל כל וקטור בפני עצמו עבד באופן טורי, פשוט סרק, זה היה כאילו הקוד שהיה,
באופן תורי הוא עבר על כל האיברים, זה נעשה עבור 100 וקטורים במקביל, אבל מה שמתבקש, שגם באותו וקטור אפשר לעשות איזה מין עץ בינארי, שבו אנחנו מוצאים את המקסימום, זאת אומרת, מחלקים את הוקטור לשניים, וכל חצי מוצא את שלו, אז לשם חתרתי להגיע, והשלב היחידי, כאילו אמרתי, שלב ראשון, אני בסך הכל רוצה לראות שאני בכלל מצליח לעשות איזושהי קריאה למציאת וקטור מקסימלי, אז הגדרתי איזושהי רוטינה, והרעיון היה שהרוטינה הזאת, שהפונקציה הזאת תקרה בהמשך לעצמה, אבל נתקעתי על הניסיון, כאילו, להשמיש את זה, ו... ניסית ליצור גריד בצורה רקורסיבית? לא, אז לשם חתרתי, אבל נעצרתי, אמרתי, קודם כל בוא נראה שאני בכלל מצליח להפעיל... מותר לעשות את זה? זה משהו שאף פעם לא חשבתי. כן, כן, זה מותר, כאילו לפחות לפי הדיונים בגוגל, ברשת, זה מותר, ויש גם דוגמאות, יש סמפלס של... יש איזה סמפל של... של NVIDIA, יש להם איזה כאילו אתר של מלא סמפלים של איזה קוויק סורט, שהם עושים מיון באופן כזה, שכל גריד פותח בו, אני לא כאילו, פשוט מתוך סקרנות רציתי באמת לכוון לשם, אבל אז, או שנעבור לאיזושהי פלטפורמה אחרת. לא, זה לא המטלאב, זה כן, אתה תצטרך כן. כנראה... כן, אז נראה אם נמצא מקום לעשות את זה. Yeah, אבל כולם רואים מה יש פה, יש לנו פה פונקציה גלובל, זה פונקציה שרצה על הדיווייס, ובתוכה יש קריאה לפונקציה אחרת, כן. אבל לא סתם קריאה לפונקציה אחרת, אלא זה... זה קריאה שפותחת גריד. כרגע ניסיתי yeah, רק yeah. לפתוח גריד של אחד על אחד, רק כדי לבדוק את זה, ושם נתקעתי. אבל הרעיון היה לפתוח גריד, ואז הוא בעצמו יפתח גרידים ויקרא לעצמו, אם זה יעבוד. כאילו בתיאוריה, זה אמור לעבוד. מה זה ה-S1 שם למטה? זה מכל הניסיונות שלי, כאילו לגרום לזה לעבוד, ראיתי שבחלק מהמקומות, האמת היא שאני לא ממש יודע, זה copy-paste מכל מיני עצות, אבל יש איזה דבר כזה שנקרא CUDA Create Stream, ואז הוא מזרים את הסטרים. כן, אבל זהו, לעבוד עם סטרימים זה משהו שעוד לא למדנו. כן, לא, אבל זה היה סתם ניסוי יריעה באפלה. העניין הוא שבדרך כלל כשאנחנו פותחים גריד, אנחנו צריכים לשלוח מערך ולא מספר. גם אם זה אחד על אחד, אז אנחנו שולחים מערך שיש בו אחד על אחד. אבל אם אתה אומר שראית דוגמה כזאת שעובדת, שכתוב מספרים ממש ולא כתוב מערך, איפה? בתוך כן, בתוך הסוגריים האלה, כן. לא, זה רוב הדוגמאות. שני מערכים כאילו, ולא שני מספרים. כן, לא, זה פותח את הגריד, זה הדוגמאות שראיתי לפחות. אוקיי. טוב, אבל צריך, כאילו, זהו, זה איפה שזה. ואחרי שנעצרנו עם זה, אז אמרנו באמת לשחק עם shared memory, אני חושב שאבל שזה דיון שמוצע היום, כי באמת נתקלנו בכל הבעיות כאילו, קודם כל בהתחלה, היה לנו איזו מחשבה נאיבית שאפשר לעשות שרד, כאילו, לקח לנו זמן להיזכר ששרד בעצם לא חוצה בלוקים בכלל. כן. ולכן בעצם צריכים לארגן את זה בצורה, כאילו הרעיון היה, אז קודם כל רצינו את כל הטבלה של המשקולות, כאילו שכולם משתמשים בה, רצינו בתור ניסיון גם כן לשים בשרד ממורי ולראות את האפקט של זה. ניסיתם לשים אותה בקונסט? לא, עוד לא, אבל זה גם... נראה לי דבר ראשון, תשימו בקונסט. כן, זה מתבקש. ואני חושב שעכשיו, עוד לא הגענו למימוש, אבל יש לי הבנה יותר טובה, איפה יש פוטנציאל לעבוד עם shared memory. אני חושב שדווקא, כאילו, את אלו באמת צריך להעביר לקונסט, ואיפה שלעבוד עם shared memory, כל בלוק בעצם ינהל את הפיקסלים של המוצא שלו, ולכל בלוק יהיה את החלון של הפיקסלים של המוצא שלו ב-shared memory, ואז גם הגישה היא מאוד סדרתית, כי כל העבודה כאן היא די שיטתית. ואז בסוף נצטרך כמובן לאחד את זה לתוך המטריצה שחוזרת להוסט. כמה פעמים יוצא לך לכתוב לתוך ה-shared memory? אם אתה כותב רק פעם אחת, פעם אחת. אתה לא מרוויח כלום. נכון. היתרון של ה-shared memory זה כשאתה ניגש אליו הרבה פעמים.
כי בכל מקרה אתה צריך פעם אחת לגשת לגלובל ממורי. אז אנחנו לא חוסכים, אז החיסכון מגיע מהרגע שאתה ניגש יותר מפעם אחת. אם אתה ניגש פעמיים לאותו תא, אין שום סיבה שהוא יהיה בגלובל, הוא צריך להתקשר. אז כאן השאלה היא בעצם, אני בעצם סוכם, ועד עכשיו עבדתי עם משתנה ביניים, טוב, זה לא נמצא כאן, אבל כאילו בסכימה, איפה זה קורה? טוב, שאני עובר וכאילו בדוט פרודקט אני סוכם, אז אני עובד על משתנה מקומי, ואז אני מעתיק אותו, הנה כאן, מעתיק אותו בסוף לתוצאה. עכשיו, השאלה, אם זה עדיף או שעדיף לי לעבוד כבר באיבר, שהוא בשארד ממורי, שאותו אני... השאלה אם יש איזשהו יתרון לעבוד עם משתנה ביניים. פה המשתנה ורק... הזה הוא ברג'יסטרי, אתה כאילו כן. מוסיף עוד רג'יסטרי למשחק. כן, הייתי יכול במקום זה להציב את כל הביטוי הזה כאן. כן, היית יכול פשוט לעבוד את כל זה בשארד ממורי. ואז היה לי המון גישות. מה? ואז היו הרבה גישות, לעומת גישה אחת כאן. כן, אבל זה לא משנה, כי גישה לשארד ממורי או גישה לרג'יסטרי היא אותו דבר כמעט מבחינתך. כן. היתרון ברג'יסטרי זה שאין שום חשש לקונפליקט. לקונפליקט, אבל היתרון של השארד ממורי הוא שפרדים שונים באותו בלוק יכולים לגשת לאותו... לאזורים שונים, אבל זה לא המצב פה. המצב פה הוא שכל אחד ניגש לאחד. כל אחד יש לו את אחד. נכון, לשים את זה ברג'יסטרי. כן. אז אם ככה אתה צודק, זאת אומרת, כנראה הרווח לא יהיה גדול, אז באמת אולי צריכים למצוא את ה... וגם הבנתי מהדיון שהיה לנו מקודם, איך באמת לקרוא את ה-weights בצורה יעילה, שכל בלוק עיקר רק את החלק של ה-weights שלו, ולא כאילו, ויהיה לו את העותק שלו, אז זה דברים שנתקדם איתם. כן. ונראה אם נצליח להשמיש את הדיינמיק באיזושהי פלטפורמה אחרת. אוקיי. זה איפה שאנחנו נמצאים. תראו, יש את כל הפקודות של השיפטים השונים. SH, shift left או shift right, shift down או shift up, מה שנקרא, שמאפשר להעביר מידע בין פרדים שונים באותו וורפ. אוקיי? כן. אתם איתי? כן, כן. שנייה, אני אשתף אתכם, או אני אשלח לכם פשוט את הקישור לדף הזה. תקראו את הדף הזה, אני ממליץ לכולם, כי זה דף שיש בו גם את כל הסיפור הזה של השיפטים השונים, וגם יש בו איזשהו סוג של סדר לגבי כל הסינקים השונים, ואיך עושים סינק בין הוורפים השונים, והדברים האלה אני חושב שזה יעזור לכם. אז זה דף שיכול לעזור, ואני ראיתי גם שאנשים משתמשים בשיפטים האלה, בדיוק בשביל העניין הזה של למצוא מקסימום וכל מיני דברים כאלה. כן, מתבקש. אוקיי, אז... אז יכול להיות שזה יועיל לכם. בסדר? אבל, כוכבית, בכלל לא בטוח שזה רץ על ה-Compute Capability 3.5. צריך לבדוק. אוקיי? אבל תכירו את זה, תסתכלו על הדף הזה. אני עכשיו מחפש לראות איפה הם כותבים את ה-Compute Capability שזה עובד. לדעתי זה... אני לא יודע, אני מפחד להגיד כבר. אני מפחד להגיד, אבל... לפחות חלק מהדברים פה בטוח עובדים, אבל זה דף שאני ממליץ להסתכל עליו בכל מקרה. קיבלתם אותו? ראיתם אותו? כולם מסתכלים על הדף הזה? As we speak? איפה הוא? שלחתי לכם בוואטסאפ. בצ'אט? אני אשלח בזום. איך? מה? גם ככה זה לא ישמר. לא קיבלתם? לא, אני מתכוון בזום, זה גם ככה לא ישמר, אז אין טעם. אוקיי, בסדר. אז אתם רואים את זה? תסתכלו, תנסו להבין, לפחות תסתכלו על הפיגר השני, שהוא לא כתוב פיגר 2, אבל...
אתם רואים איך הוא משתמש בזה בשביל להעביר מידע בין הוורפים השונים. בין הפרדים השונים באותו וורפ. כי יש לנו 32 פרדים שעובדים ביחד, ואנחנו יכולים להעביר ביניהם מידע. לא דרך ה-shared memory. בדרך כלל היינו חייבים, אם הייתי רוצה להעביר מידע בין פרד אחד לפרד אחר, באותו בלוק, הדרך היחידה לעשות את זה זה דרך ה-shared memory. ואם אני רוצה להעביר מידע בין פרד אחד לפרד אחר לא באותו בלוק, הדרך היחידה לעשות את זה זה דרך ה-global memory. אבל אם אני נמצא באותו warp, אני יכול להעביר מידע לא בדרך ה-shared memory. זה עכשיו רץ. 32 פרדים רצים באותו warp, הם נמצאים במולטיפרוססור והם רצים ביחד, אז יש את הפקודות האלה שמעבירות בתוך אותו warp את המידע. וזה גם כן סייקל אחד לוקח. וזה לא דורש מכם עכשיו לפתוח shared memory ולתפוס מקום וכל זה. אוקיי? אוקיי. אז תקראו את הסינטקס, איך עובדים עם זה. יש פה גם דוגמה נחמדה איך לעבוד עם זה. יכול להיות שזה יעזור לכם, יכול להיות שזה יהיה לכם יותר טוב אפילו מאשר את ממורי. דבר ראשון תנסו לראות מה קורה כשאתם מעבירים לקונסט, זה בטוח. טוב? עוד שאלות? נגמר לנו הזמן קצת, אבל... אוקיי. אז שבוע הבא נתראה. שבוע הבא אני כבר אשמח אם, בגלל שבאמת הזמן שלנו קצר, אנחנו רוצים לראות התקדמות כבר של לפחות אלה שכבר הציגו לפני שבוע, ואפילו אלה שהציגו השבוע שיש להם כבר יהיה לקראת קיום. כי יש לנו רק בעצם עוד שבוע אחד, ואסף ורומן, אתם צריכים לתת גז, כן? אתם איתי? אנחנו נצא מה... כן, כן, אנחנו נצא מהדיונים הפילוסופיים וניכנס למעשי. יופי. טוב, יופי. אז לילה טוב, אני אשים את זה ביוטיוב. ביי ביי.